כן, צהריים טובים. ברוכים הבאים לכל חיילינו היקרים. מי שרוצה קצת להתקרב מוזמן, יעזור. אז את הדברים שנאמר, כל מה שלמדנו, כל מה שנלמד עכשיו, הסיום הזה שאנחנו עושים, כמובן הכל יהיה לרפואתו של יונתן, אהרון, בן ישראל, בן ישראלה, בתוך כל החיילים הפצועים, בתוך כל החולים, בעזרת השם, לבשורות טובות. נקודה אחת שככה בהסתכלות קצת רחבה על חלקים מהמסכת, אז כל החלק הראשון של מסכת ברכות, למעשה החמישה הפרקים הראשונים, הם עוסקים בקריאת שמע ובתפילה. וכשאנחנו מסתכלים על שתי המצוות האלה של קריאת שמע ותפילה, אז אנחנו מוצאים שהם באמת שני עניינים שונים, מבחינה מסוימת שונים מאוד אפילו במהות שלהם, ומאידך, או שזה לא מאידך, חז"ל בכל זאת אמרו שזה עניין גדול לחבר אותם ביחד, לפחות בתפילת שחרית, שזה ממש מעכב, וגם להלכה, גם בתפילת ערבית, מה שנקרא לסמוך גאולה לתפילה. אז מה באמת הדבר, אחד הדברים לפחות המרכזיים שעושים לנו הבחנה בין שתי המצוות הללו? אז אם אנחנו מסתכלים על קריאת שמע ורואים את זה ממש בצורה מאוד מאוד בולטת, החל מהתורה, שהתורה אומרת לנו, ודיברת בם, בשבתך בביתך, ולכתך בדרך, ובשורבך ובקומך, שעל זה יש את המחלוקת של בית שמאי ובית הלל, מי שלמד בדף י' א' את הסוגיה, איך קוראים קריאת שמע? והלכה כבית הלל, שכל אדם קורא כדרכו, וכדרכו, ברמה העקרונית, והיום לא כל כך מצוי, כי היום אנחנו כבר קוראים את קריאת שמע בבית הכנסת, בצורה מסודרת, כחלק מהתפילה, ואנחנו ככה יושבים ומסודרים, אבל אפשר גם לדמיין את התורה שאומרת לנו בשוכבך. אתה עכשיו שוכב ואתה קורא קריאת שמע. כל אדם קורא כדרכו. במצב שבו אתה נמצא, אתה קורא את קריאת שמע. וזה עד כדי כך שבדף ד' שם בסוגיה של רבי יהושע בן לוי ורבנן, אז השיטה של רבי יהושע בן לוי שתפילות באמצע תקנו, ולמעשה קריאת שמע היא פותחת את היום וסוגרת את היום. זאת אומרת, אחת הסברות בגמרא שם זה סמוך למיטתו. סמוך למיטתו, בשוכבך ובקומך, בשניהם סמוך למיטתו. זאת אומרת, סמוך, אם זה בבוקר, סמוך לזמן שאדם יוצא מהמיטה, אם זה בערב, זה סמוך לזמן שהוא הולך למיטה, שהוא הולך לישון. זאת אומרת, זה בבית, הבית זה המקום הטבעי של האדם, בבית מה שנקרא האדם נמצא עם הקפקפים, עם החלוק, היום היו אומרים עם הבוקסר, אני יודע, קצת שאלה, אפשר לשאול, האם אפשר לקרוא קריאת שמע עם בוקסר, אבל ברמת העיקרון, זה אדם במקום הטבעי שלו, איפה שהוא חי ונמצא, שם הוא אומר את קריאת שמע. בסוף, הלכה כמו רבנן, ואז גם בערב צריך לסמוך גאולה לתפילה, ואז עם אלה גם בערב התפילה, הקריאת שמע הגיעה בסוף להיות סמוך לתפילה, ומילא היא הגיעה לבית כנסת, ולכן אנחנו בפועל, זה נשאר לנו ככה בקריאת שמע על המיטה,
נשאר לנו רשימו מהדבר הזה של הקריאת שמע הזאת שבאמת היא במיטה, היא בצורה הטבעית של האדם. ואחר כך זה ממשיך בדף ט' זין, זה מתחיל כבר מהמשנה שמבחינה בצורה מאוד ברורה, האומנים קוראים בראש הנדבך או בראש האילן מה שאין רשאים לעשות כן בתפילה. אז בקריאת שמע אדם נמצא במלאכתו, הוא עכשיו על העץ, ורק צריך לראות שהוא בסדר, שהוא לא ברמה, שהוא ממש כבר לא, שהוא נופל מהעץ, אז הוא לא יכול ככה להתרכז גם בפסוק הראשון, פרשה הראשונה של קריאת שמע. אבל בהנחה שהוא עומד על איזה עץ זית טוב, יציב, או כל עץ אחר, אז הוא נמצא על העץ, עוצר שנייה את העבודה, שמע ישראל, וממשיך לעבוד. זאת אומרת, זה ממש בתוך החיים, בצורה הטבעית, בתוך המציאות, וזה עניינה של קריאת שמע גם בצורה יותר גדולה, בזמנו כשאנחנו עוסקים, יוצא לנו לעסוק פה ושם, בסוגיות עם מסכת ברכות, אז אנחנו מוכיחים גם, מראים גם ברמב״ם, שהמהות של מצוות קריאת שמע, זה לקחת את כל המצוות שהן נצחיות, מצוות אהבת השם וייחוד השם, ולימוד תורה, ויראת השם, וכל המצוות האלה בעצם להכניס אותם לתוך איזה רגע מסוים ביום. עולם הזמן, עולם הזמן בקריאת שמע הוא קריטי. מקריאת שמע לומדים זמנים לתפילה. ככה אומר הרמב״ם במצווה י' בספר המצוות, שזה מצוות קריאת שמע, ושם הרמב״ם אומר שמפה למדו חכמים זמן לתפילה. והמפרשים שואלים, לכאורה זה מצוות קריאת שמע, זה לא מצוות תפילה, למה אתה מדבר על זמני תפילה? אבל התשובה היא פשוטה, כי קריאת שמע זה המקור בתורה לכל המושג של זמן. זה המצווה מהתורה שיש לה זמנים. שלוש שעות ואחר כך הברכות, עוד שעה והזמן של ערבית, יש זמן מוקצב. זמן הוא ביטוי לחיי עולם, לחיים הטבעיים, לחיים של המציאות, זה ההבדל בין העולם הנצחי לבין העולם הנברא. העולם הנברא זה עולם של זמן, ולכן קריאת שמע היא נכנסת, מכניסה את הדברים המאוד גבוהים ורוחניים, מכניסה אותם לתוך המציאות. אז אם זה לעולם הזמן, לעולם השעות, לעולם השעון, ולחיים של העבודה, של הבית, לחיים הטבעיים. תפילה לעומת זאת, היא בדיוק בחיים מסוימת, יש בה צדדים מאוד הפוכים. תפילה קודם כל מבחינת הזמן, באמת אין לה זמן. פעם אחת ביום מהתורה, כן? מהתורה, ידוע שיטת הרמב״ם, יש מצווה להתפלל פעם ביום, מתי שהאדם מבחר, אבל פעם אחת ביום. אז אין זמן מוגדר, חכמים נתנו זמן. וגם הצורה של התפילה תמיד היא הגדרה של עומד לפני המלך. אדם לא עומד בראש האילן ומתפלל, אלא לא מדבר על זה שהוא צריך מניין, אבל שם כנראה לפעמים אדם שהיה יצא לעבודתו, אולי לא היה לו את האפשרות למניין, אז הוא מתפלל, אבל לא על העץ. הוא יורד מהעץ, הוא מסדר את עצמו, הוא מתכונן, והוא עומד לפני המלך, ואז הוא מתפלל. והוא מתפלל בעמידה, ולא בשכיבה או בישיבה או בכל צורה אחרת, אלא הוא דווקא עומד, כי הוא עומד לפני המלך. הוא עכשיו עוצר את, עוצר את החיים הטבעיים שלו, כדי לצאת, דווקא לצאת קצת מעולם הזמן. אמנם התפילה נקראת חיי שעה ביחס לתורה, שהתורה היא חיי עולם, וזה כבר מדרגה עוד יותר גבוהה כבר לגמרי של התעסקות כבר ממש עם, עם העולם האלוקי. תפילה בסוף קשורה למציאות, ואנחנו מודים על, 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 על הופעת השם במציאות, אנחנו מתפללים, מבקשים על הופעת השם במציאות, אבל התפילה היא איזושהי עצירה של, של היום, כמו שכתוב בכל הספרים, זה אחד הדברים הגדולים שיש בתפילה, ששלוש פעמים ביום ככה אדם עוצר את שטף חייו, ונכנס לאיזשהו מצב רוחני אחר, שגורם לו ככה לחזור לעצמו, לחזור לשאיפות הרוחניות שלו, שאולי קצת, כמו שהכוזרים מתאר את זה, אולי קצת ירדו בשטף החיים של היום, והתפילה מחזירה אותו למקום הזה.
אם ככה לסיום, אולי נחזק את עצמנו ואת החיילים העיקרים שלנו שנמצאים פה, שבאמת קריאת שמע היא לימוד גדול בכלל לכל החיים כולם, כי באמת האתגר הכי גדול שלנו בחיים, אתמול קצת הזכרנו את זה פה בהקשר של י' ז' בתמוז, של חטא העגל, שהפרידו את המי מהאלה, שזה הפרדה של המי, שזה הצד האלוקי הרוחני, מהאלה, שזה החיים, זאת המציאות, שום ארום עניכם וראו מי ברא את אלה, וזה לא רק שהוא ברא את אלה, אלא מי ואלה ביחד, אומר הזוהר הקדוש, הם יוצרים את האלוקים. אלוהים לא מופיע בעולם אם הוא לא מופיע דרך אלה, אם הוא לא מופיע בתוך המציאות המעשית, בתוך המציאות של החיים, בתוך המציאות הגשמית. וזה אתגר מאוד גדול, והרבה פעמים, נגיד גם פה עכשיו, שכמה חבר'ה שדיברתי איתם, אז כמובן זה ברוך השם, זה הרגשה מצוינת, הם מתגעגעים לישיבה. מה, ברור, כאילו, הישיבה, מתגעגעים לתורה, מתגעגעים לחברים, מתגעגעים לרבנים, מתגעגעים לעולם הרוחני הזה שהוא כל כך חסר, וזה בסדר להתגעגע, בסדר גמור, אבל אני תמיד אומר, כשיוצא לי לבקר חיילים ככה שהם כבר בחצי השני של השירות, ומתחילים כבר מה שנקרא לספור את החודשים ואז את הימים וכולי, אז אני תמיד אומר להם, משהו שהזכרנו פה בשיחה לפני שבוע, את רבי נחמן, בתורה ערב, שהוא אומר, היום אם בקולו תשמעו, תחיו את היום, תחיו את הרגע מהבחינה החיובית, מהבחינה הזאת שיש לכם אתגר כל יום, יש לכם משימה כל יום, משימה אדירה, ואין מה, עכשיו בכלל נראה לי שלא צריך להסביר יותר מדי, לפעמים בתקופות של שגרה, אז החיילים קצת מבואסים, הם אומרים, מה, סתם, אנחנו לא עושים יותר מדי, סתם קצת שומרים, קצת מטבח, פה ושם יש איזה אימון, איזה קו משעמם, בוא נחזור לישיבה, נעשה משהו רציני. אז קודם כל, כל יום בצבא הוא רציני, גם בתקופות שגרה, אף פעם לא יודע, ראינו, למדנו, מה זה לשמור שגרה כמו שצריך, ולא, ובטח בזמן מאתגר, כמו שאנחנו נמצאים בו היום, שעם ישראל נמצא במאבק גדול, כללי מאוד, עם האויבים ככה מכל עבר, ממש ככה מחדד את כל את העם לבדד ישכון, את התפקיד של עם ישראל, את השליחות של עם ישראל, את הייעוד של עם ישראל, את ההבנה מה אנחנו נלחמים, חמה של הטוב ברע, חמה של באמת של הקודש, של הצדק, של המוסר האלוקי, שיש לו שליחות גדולה מאוד בעולם, והגויים מרגישים שעם ישראל מתקדם מאוד בעניין הזה, ולכן בשארית כוחותיהם הם מנסים להפריע ככה לפני שהגאולה תפרוץ בשלמותה, הם חושבים שהם יצליחו להפריע לדבר הזה, אבל אף אחד לא יצליח, אין עם כלבי יקום, וכארי יתנסה, אין מי שיכול על העם הזה, על הדרך הארוכה שהעם הזה עושה, הראינו ולא אתה, אשורנו ולא קרוב. ואני חוזר לחיילינו העיקרים, שבאמת תתגעגעו לישיבה, מצד אחד זה בסדר, אבל מצד שני, תדעו שכל יום שאתם נמצאים בעולם המעשה, ואתם מצליחים להכניס את המי לתוך האלה, ואתם מצליחים לקרוא קריאת שמע, כשאתם בתוך העולי הצבא, ואתם שם מכניסים את הקודש, מכניסים את התורה, מכניסים באמת את כל הערכים האלה, לא רק בבית המדרש, אלא לתוך המקומות האלה, אתם עושים תיקון גדול מאוד בעולם, ולכן מהבחינה הזאת תשמחו על כל יום, ותשמחו גם על הרגע, להשתתף אתכם, ובזה אני אסיים. אני הייתי במצב שלכם לפני 42 שנה במלחמת שלום הגליל, מלחמה התחילה בחודש סיוון, ואנחנו היינו צריכים להשתחרר בחודש אב, אוגוסט למניינם,
חודשיים אחרי שהתחילה המלחמה, וכמובן היינו בלבנון, וכמובן שהיו צריכים שנשאר שם כפלוגת שריון משמעותית שסמכו עליה, והיו צריכים אותה, ולכן אמרו לנו, מעריכים לכם את השירות ולא יודעים כמה. ואז אני זוכר שדיברנו בינינו החברים, גם דיברתי עם עצמי, וגם דיברנו החברים, ואמרתי להם, תקשיבו, הדבר הכי טוב, פשוט תחיה את היום, ויום אחד יבואו ויגידו לך, תקשיב, מחר משתחררים. ואז אתה לא כל הזמן שואל, תגיד, מתי, האם, מעריכים, לא מעריכים, מה יהיה, איך יהיה, פשוט עושה את מה שצריך, עושה אותו בשמחה, מבין שצריך אותך, ובאמת יום אחד באו, זה אמנם היה לקח 3 חודשים, אבל יום אחד באו אחרי 3 חודשים האלה, ובסדר, אז השמועות התחילו שבוע קודם, היום כבר העולם נראה לי יותר מסודר, אז מן הסתם ידעו את זה קצת קודם, עדיין לא יודעים, כי גם לא יודעים מה בדיוק יהיה בצפון, ומה יהיה בדיוק בעזה וכדומה, אז יש ככה איזה דין ודברים, שיח עם הצבא, כמובן שישיבות ההסדר שמחות ורוצות את התלמידים בבית המדרש, ומתגעגעות אליהם, לא רק אתם מתגעגעים אלינו, גם אנחנו אליכם, הישיבה מתגעגעת, כולנו מתגעגעים, אבל מצד שני, אנחנו מבינים שאנחנו באירוע לאומי, כללי, ולכן אנחנו כבר לא יורדים לקטנות האלה של מה ולמה וזה, אנחנו מבינים את העניין, ובחינה נפשית, אישית, שכל אחד, זה מרגיע את הדברים, פשוט אומר, אני פה, מה שצריך, אני סומך על מי שמחליט, על הצבא ועל הישיבות, שכולם מבינים גם את התורה וגם את הערך הביטחוני, וכשיגיע היום ויגידו לי, גמרת את השליחות שלך פה, אתה עובר לשליחות שלך שם, ואני הורס את הדברים, מחליף את הבגדים, ופחות מה שאני זוכר מעצמי, זה שיום אחרי שהשתחררתי הייתי בישיבה, כי כל כך התגעגעתי, שיום אחרי שהשתחררתי כבר הלכתי לישיבה, בסדר, היו גם כאלה שהיו צריכים כמה ימים קצת ככה לזה, אבל בעזרת השם אני מקווה שאתם תגיעו בזמן, אבל גם אם לא, אז יש לכם שם שליחות גדולה, אז בעזרת השם נזכה כולנו להכניס את הקודש לתוך החיים הטבעיים שלנו, לטובה ולברכה, בעזרת השם, רב שלומי. אז יש סוגיה מאוד מרתקת מבחינה מתודית, זה הסוגיה של התחלת הפרק השישי של מסכת ברכות, כיצד מברכים על הפירות. הסוגיה מנסה להבין מה המקור מהתורה לברך ברכות, ברכות הנהנים, ברכות שלפני האוכל. אז לא נעבור על הסוגיה כמובן, רק נאמר שסוגיה מאוד מוזרה, כי הסוגיה הזאת נראית כאילו היא, אפשר לקרוא לזה היום, קונספירציה. זאת אומרת, התשובה שכתובה בסוף הסוגיה, ברור שידעו אותה בהתחלה, אז לא ברור למה כל המהלך שלה, כי בסוף הגמרא אומרת, למה מברכים? למה לקרא? יש סברה, אסור לאדם שיהנה מן העולם הזה בלא ברכה. צריך להעמיק בסברה הזאת, אבל בסוף אומרים שברכות הנהנים, זה דבר פשוט, ש... אדם צריך לברך בני שהוא אוכל. מישהו הביא לך אוכל, איך אתה לא מברך? זה דבר פשוט. ולמרות זאת, עמוד שלם לקחו לנו, נתנו לנו, שהגמרא מנסה להבין איך מתוך המקראות לומדים ברכות הנהנים. ומי שמסתכל על העמוד הזה, רואה שם תהליך מאוד ברור. התהליך הוא קשור לסוגי המאכלים. כלומר, המאכל הראשון, זה יין. כתוב בתורה, בשנה הרביעית יהיה כל פריו קודש הילולים להשם. מדובר שם, לפי אחת השיטות,
במצוות רווי, ולפי אחת השיטות, כמו שאמרתי, מדובר דווקא בקרם ענבים, ענבים לא אוכלים ענבים, שותים יין. אז המאכל הראשון זה יין. וכתוב, כמעט התורה במפורש אומרת, שבשנה הערבית, כשאוכלים את היין פעם ראשונה, שותים את היין, קודש הילולים. הילולים זה להלל, ברכות. המאכל הבא זה דגן, תירוש ויצהר. אני אומר, המאכל הבא, הכוונה בסדר הלימודים בגמרא. הגמרא דוחה, הגמרא מביאה, לא משנה. דגן, תירוש ויצהר. דגן, תירוש ויצהר, קמח, שמן זית ויין. המאכל הבא, כל שבעת המינים, רימונים, תאנים, ורק אחרי שהגמרא לא הצליחה, למרות שהיא ניסתה להביא מקור לברכה על יין, מקור לברכה על דגן תירוש ויצהר, מקור לברכה על שבעת המינים, בסוף היא אמרה, טוב בעצם, מברכים על הכל מצד הסברה. והגמרא מסבירה את הייחוד של כל, של כל, של כל מאכל מסדרת המאכלים האלה. הייחוד של היין זה שבבית המקדש אומרים, שיש לו מצוות נטע רווי, כרם רווי, ושבבית המקדש אומרים שירה על היין. מתי הלוויים פוצחים בזמר? ברגע שמשקים את המזבח ביין. עם היין באה השירה. אחר כך יש לנו דגן תירוש ויצהר, זה מיני הצומח היחידים, שעולים על המזבח, סולט, גלולה בשמן, ויין לנסקו. אז יש לך כאן מאכלים שעולים למזבח. אחר כך שבעת המינים. שבעת המינים, מה הייחוד של שבעת המינים? חוץ מזה שהם כתובים, מה הייחוד שלהם? מצוות ביקורים, שמהם מביאים מתנה לכהנים שעוברת דרך המזבח, שעוברת לכהנים, לא עולה למזבח. ובסוף יש את כל המאכלים בעולם. מכאן למדנו שהכי חשוב לשתות יין. אחר כך צריך לאכול דגן תירוש ויצהר. אחר כך צריך לאכול שבעת המינים. ובסוף אפשר לאכול מה שרוצים. וזה לא סתם. בזה אני אסיים. העיר לי יהודי יקר, חבר יקר, ואמר לי שברכת המזון זה הסדר שלה. אבל במאופך. הברכה הראשונה של ברכת המזון זה ברכת הזן, שהיא מתאימה לכל האנשים בעולם, לכל המאכלים בעולם, הזן את הכל. תודה רבה לך השם שהבאת לנו אוכל, באשר הוא, בכל מקום שהוא, באשר אני. בברכה השנייה, אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא על ארץ ישראל. לכן אנחנו רואים שם את הפסוק, ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוקיך על הארץ הטובה. והברכה השנייה היא בעצם מרמזת על הפירות שהשתבחה בהם ארץ ישראל, על שבעת המינים. הברכה השלישית, רחם השם אלוקנו על ירושלים, על המקדש. זה מרמז על הדברים שעולים למקדש. הדברים שעולים למקדש זה דגן תירוש ויצהר. זה המאכל המובחר הבא. והברכה הרביעית, ברוך אתה, ברכה הורית נקראת ברכת הטוב והמטיב. ברכת הטוב והמטיב זה ברכה שעיקרה על יין. זאת אומרת שבעצם אנחנו רואים שזה לא קונספירציה. הגמרא בעצם הביאה לנו את כל האור של הברכות, והדבר הזה נמצא בתור ברכת המזון. ואני מסיים בכך שאני, בגלל שאנחנו עוסקים ב... מצוות ירושת ארץ ישראל. אתם, החיילים שבאו עכשיו, למרות שמאוד חם לכם ומחניק לכם, כשאתם נמצאים בתוך עזה, ואתם ממש מזיעים, ונוטף לכם כולכם בתוך הכבץ הזה, אבל באותו רגע אתם מתקדשים בקדושת ירושת הארץ. אין מה לעשות, זה מה שאתם עושים, אין לזה שום שם אחר. אתם יורשים את חבל עזה. אז מה אני יכול, שאני לא חייל, איך אני יכול לחזק את המצווה הזאת וגם להיות עסוק בה? התשובה, החלטתי שבכל יום אני אוכל מעט לחם כדי לברך ברכת המזון, כדי לזכות למצוות עשה מהתורה
שבה אנחנו מבקשים על כיבוש ארץ ישראל ועל ירושלים ועל הכל, ולצערנו, בגלל שאנחנו אוכלים מאכלים אחרים, אנחנו לא מברכים ברכת המזון, אלא רק בשבת, הרבה מאיתנו, רבים מאוד מאיתנו, אז אמרתי לעצמי, די. הווה נחה ונחדשה את מצוות ברכת המזון, פעם ביום ברכת המזון, והשתדל להגיד אותה לאט, ומי שזה קשה לו כי זה הרבה, אני ממליץ על הנוסח התימני, לא אומר שמותר, אבל הנוסח התימני הבלדי, שם בדיוק מבקשים, אומרים תודה על המזון, אחר כך אומרים תודה על ארץ ישראל, אחר כך מתפעלים על בניין ירושלים, אחר כך מזכירים הטוב והאמיתי, על הנצחיות, כמו שהסבירו מפרשים, בלי הרבה תוספות, ואתה זוכה לקיים בכל יום מתוות סתם מהתורה, ונותן כוח לאלה שיושבים בתוך הנמירים, להמשיך ולא להתייאש מלרשת את חבל עזה. אמר רבי אלעזר, אמר רבי חנינא, תלמידי חכמים אומרים שלום בעולם, שנאמר וכל בנייך לימודי אדוני, ורב שלום בנייך, אל תקרא בנייך אלא בונייך, שלום רב לאוהבי תורתך ולעם ומכשול, יהי שלום וחילך שווה בגנותייך, למען החי ורעי אדברנה שלום בך, למען בית אדוני אלוהינו בקשת ולך, אדוני אז למו אתן, אדוני ברך תמו בשלום, אדרן הלך הרואה וסניק הלך וסליחת בחול. יהי רצון לפניך אדוני יתגדל ויתקדש השם רבה, ועמד יורתי לתחלתי לאחי המתי, לעסקה יתרון, לחיי אלמה ולמבנה קרתה לירושלים ולשכללה, החלה וגבנה ולמעקר פלחנה, נוחה מן הרב ולדבטה פלחנה די שמעה להתרה, וימליך קדושה וריחו ומלכותי וקרא. ועצמה פה קנה וקרה משיחה. אמן. חי חונו ומכונו חי דחו בית ישראל בעגלה עצמי קריב עם רומן. אמן. יהיה שמי רבה מבורך לעולם ולעולמי אלמיה, התברך והשתבר והתברר ותרומה והתנשא והתהדר והתעלה ותעלה שמית לקודשה ברכו. אמן. נעלה מכל ברכתה שירתה שבירתה ונחמתה דמירן בעלמה ומרומן. אמן. על ישראל ורבנה ותמידיון וכל תמידי תמידיון נסכים ורואיתה כדשתה די בתרעדים ותבכל אתר ואתר. יהיה לנה ולנו נכון חינה וחסדה ורחמה מקודם הרי שמעיה והרב ומרומן. יש לומר רבה מן שמעיה חיים וסבה וישועה ונחמה שצבה ורפואה וכולה שיחה וחפרה ורווח והצלה לנו כל עמו ישראל ומרומן. צא שלום במומיו וברחמה ותשלום עלינו וכל עמו ישראל ומרומן. מי שברא אבותי אדם מצרים ויעקב, משה ואהרון דוד ושלמה, יברך וירפא את החולה יונתן אהרון בן ישראלה, בעבור שאנו מתפללים בעבורו, בישראל הקדוש ברוך הוא ימלא רחמים עליו, להחלימו ולהרפאותו ולהחזיקו ולהחיותו, וישלח לו מהרה רפואה שלמה מן השמיים ומח איבריו ושסה גידיו בתוך שאר חולי ישראל, רפואת הנפש ורפואת הגוף, השתה בעגלה בזמן קריב ונאמר אמן. מי שברך אבותינו ועם יצחק ויעקב
שבארון הוא יברך את חיילי צבא הגנה לישראל ואנשי כוחות הביטחון, העומדים במשמר ארצנו וערי אלוהינו, מהלבנון ועד מצרים, ומנהם הגדול הדבור הערבה ובכל מקום שהם, ביבשה, באוויר ובים. תן אדוני את אויבינו הקמים אלינו, ניגפים לפניהם. יש ברוך שמור ויציל את חיילינו מכל צרה וצוקה, כל נגע ומחלה. שלה ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם. ידבר שונאינו תחתיהם, ויעטרם בחטא ירושע ועטרת ניצחון, ויקוים בהם הכתוב. כי אדוני אלוהיכם הולך עמכם, להילחם לכם עם אויביכם, להושיע אתכם ונאמר אמן. מי שברך אותנו את זה יעקב יוסף משה ואהרון דוד ושלמה, הוא יברך וישמור את כל אחינו הנתונים בצרה ובשביה. ועבור שכל הקהל הקדוש הזה מתפלל בעבורם, הקדוש ברוך הוא ימלא רחמים עליהם, ויוציאם מחושך וצל מוות, ומוסרותיהם ינתק, וממצוקותיהם יושיעם, וישיבם הרע לחיק משפחותיהם. יודו לאדוני חסדו ושבותיו לבני אדם, ויקוים בהם מקרא שכתוב, ודויה אדוני ישובון, ובאו ציון ברינה, ושמחת עולם ירושלים, ששון ושמחה ישיגו, ונסו יגון והנחה, ונאמר אמן.